טבלה נפלאה שיסודו בממצא של הרב דויטש. הוא מצא משהו מדהים. פעם אחת בתורה, ימות ישוע, פילי פלאים ממש השנה את הפשין פי דלת, כיוון שכל זה מתאים להרבה טבלות שעשינו בדברים שהביאו כבר אפילו לפני 100-200 שנה, לפני 100 שנה הביא את השנה הזאת בספר אור המאיר, וצאות איך מביא הסמך צדיק לפני זה. כל זאת הפילי פלאים זה מה שהוא מצא בגישה חטובה, וזה אחד היסודות לצבלה מידעית נכונה, כל שני מינימליים בפגישה הכי טובה. טוב, בדרך כלל כשאני עושה טבלות אני מנסה להוסיף עוד דברים ולעשות את זה באמת אקטואליים. אם כן, מה שיש פה זה מעניין, יבוא יוסף, דרך אגב יתכן מרמד משיח בן יוסף, שהוא יבוא להכין את הקרקע למשיח בן דוד. מעניין מה שמסענו פה, דילוג די קטן של משיח, כן, עם משה דרך אגב גם, ומזמד שהשנה גם מריאה למשיח. והמעניין ביותר שמופיע פה דילוג מינימלי בכל התורה של תשובה. דרך אגב צריך לדעת שבדילוגים אין הבדל ישר והפוך, אפילו יש כאלה אומרים שאם זה הפוך זה מראה הדין, ברור שהתשובה, הדין שיצריך לעשות תשובה. וכמובן הכי מעניין זה שגם אליהו מופיע, ידוע משיח יבוא עם אליהו ביחד, והתופעה מעניינת שראינו שבממש כמעט צמוד לשנה תבשין פדלית יש תורה, כן? ותפילה, נו, ידוע, תורה, תפילה ותשובה. זה מה שצריך להבין את הישועה, את התשועה. וכן, כפי שאמרנו, דבר, טבלה מעניינת שמצא רב נריה דויטש, ימות ישועה עם שנה תפשין פדלת פילי פלאים, וכדי לעשות את הטבלה קצת יותר אקטואלית, מסענו פה את התשובה ומשיח, תשובה מינימלי, גם עושה את הטבלה החשובה, זה מינימלי בכל התורה. משיח מופיע, יבוא יוסף, ייתכן שתכין משיח בן יוסף, וגם המיקום משמעותי. אם כן, תורה, תפילה, ושמה מעבירים את רוח הגזירה, ככה התפרענו בימים נוראים, וטבלה מעניינת מאוד.